אני לא חושבת שזה ילך בינינו. מה? איך את כבר מחליטה? בקושי הכרנו. אני מרגישה שאני לא יכולה. שמעי, אני לא מבין אותך. אז מתי ניפגש שוב? אני לא יודעת. אני לא יודעת אם יצא לנו להיפגש שוב. למה? זו חתונה. מעכשיו זה אני לבד. תלך, תזרמים פה. למה? כי היא ביקשה לא להכניס לבנים לדירה, אני יודעת, אתה יודע, לא נורא. מה יש לך? תניח פה, לא נורא, נו. שלום. דסי. חירות. איך נשמע? לא אמרתי שאת באה. באתי לבקר אותך. אסור? מי זה? מנוי? סתם, נועם. אחד, עובד איתי. חתיך. יפה לך, כיסוי ראש. למה לא אמרת לי עליו שום דבר? די, נו דסי. את יודעת שאני לא יכולה. חירות, מה זה השטויות האלה? אני לא מרשה לך לדבר ככה על עצמך. מה זה השטויות האלה? די, עזבי אותך שטויות. אני מתקפלת וזזים. נועם, אתה מחליף אותי כמה דקות? לא. הלו? שלום, בוקר טוב. חירות? בוקר טוב. כן? הערתי אותך? לא, זה בסדר. זה בסדר. אני צריכה לצאת לעבודה תכף. רציתי לשאול אותך שאלה. את במקרה פנויה עכשיו? זאת אומרת, את יוצאת עם בחור? חירות? אני מקווה שלא נרדמת פתאום על הטלפון. לא. מה זאת אומרת? תראי, אביגיל, אני לא יכולה. אני מקווה שאת מבינה. תחשבי על זה, חבל שתפסידי את ההזדמנות הנהדרת הזאת. ותגידי לי מה החלטת, בסדר? בואי כבר! כמה זמן את צריך לחכות לה? איפה היית היום? יוני, את מבינה? משוגע? את מבינה? משוגע? את משוגע? את מבינה? משוגע! הלו? כן. בוא'נה, מה נסגר איתך? את חיה? מבקש ממך כבר שעה לסגור את החלון שמאחורייך. לסגור מה? את החלון שמאחורייך. תראי אותו כבר. חירות, הכל בסדר?
יכול להיות יותר טוב. רוצה לנוח קצת? ללכת הביתה, להירגע? לא, אין צורך, נועם, אני בסדר. לא, חירות, אני מתעקש. אולי, את יודעת מה? נקפוץ, נלך לאכול ארוחת צהריים, אם תרצי תספרי לי מה קרה, אם לא, אז לא. בסדר, תנוח קצת. בסדר, אני צריכה כמה דקות, אוקיי? אני באה. תודה. מה עם שותפה? מצאת? סבבה, כן. אתמול התחילה להעביר את הדברים שלה. וואלה, ואיך היא? נראית בסדר. אין לדעת. וואו, כבר ממש מאוחר. יאללה, נזוז? יאללה, בוא נשלם ונעוף. טוב, אני אשלם. נועם, אני אשלם על עצמי. בקטנה, כולה לשלם. תקשיב, נועם, זה לא כאילו יצאנו לדייט או משהו. אני... כולה יוצאים שנייה לשתות מהעבודה ואני אשלם על עצמי. מה את עושה עם הערב? משהו מיוחד. בא לך על קולנוע? לא יודעת. יאללה, בשבע? סגרנו.